שלום לכולם, אנחנו בפרק 3 של הסדרה מדיפלציה לבועות פיננסיות, והיום נדבר על הנושא של הרחבות כמותיות ומלכודת הנזילות. בפרק הראשון דיברנו על כך שנוצרת דיפלציה כתוצאה מירידה מהצריכה הפרטית. מה זה דיפלציה? מחירים יורדים בגלל ירידה בביקושים. אז שיש דיפלציה, ההתמודדות זה דרך הרחבה מוניטרית. אז הבנק המרכזי מגדיל את כמות הכסף במשק, כמות הכסף גדלה, שער הריבית יורד, אבל שער הריבית יורד עד לנקודה מסוימת. כששער הריבית יורד עד לנקודה מסוימת והוא לא ממשיך לרדת, זה נקרא מלכודת הנזילות. כלומר, הרחבה מוניטרית אינה משפיעה על מלכודת הנזילות. אז מה עושה הבנק המרכזי? יותר נכון, מה עשו הבנקים המרכזיים? בעקבות המשבר הגדול בשנת 2008, סאב פריים, מה עשו הבנקים המרכזיים כדי להתמודד עם המשבר הזה של היקלעות למלכודת הנזילות, ופה אנחנו נכנסים למה שנקרא הרחבות כמותיות או הקלה כמותית. נסביר את המושג הזה. אם אנחנו מסתכלים על מה שקרה לנו, מה שקרה גם ביפן בשנות ה-80, אנחנו נקלעים לסיטואציה כזו שיש לנו ביקוש לכסף שהוא לא מגיב לשערי ריבית נמוכים. אז הביקוש לכסף הוא גמיש לחלוטין בשערי ריבית מסוימים, בדרך כלל נמוכים. אז הנה אנחנו נמצאים פה בשער ריבית נמוך R0, שאנחנו רואים אם תהיה הרחבה מוניטרית רגילה, פה ל-M חלקי P 1, שער ריבית לא ממש יורד, נשאר אותו דבר מנקודה A לנקודה B, כמות הכסף גדלה, אבל שער ריבית לא יורד. אם שער ריבית לא יורד, ההשקעות במשק לא יכולות להיות מושפעות, כיוון שכבר הם ניצו את ההשפעה שלהם כתוצאה מירידה של שער ריבית. אז מה קורה בנקודה כזו? בנקודה הזו נכנסה פה מחשבה של מי שהיה נגיד בנק המרכזי בארצות הברית, בן ברננקי, שהוא הגה את הרעיון שיש צורך לעשות מה שנקרא הרחבה כמותית. כלומר, לא מטרה להוריד את הריבית, אלא מטרה להזרים כסף לשוק. איך מזרימים כסף לשוק? אז למעשה קונים אגרות חוב מסוגים שונים מהבנקים המסחריים, ועל ידי זה מזרימים כסף. אז למעשה, הבנק המרכזי קונה אגרות חוב מסוגים שונים, אוקיי? ביי, בונדס. ואז למעשה הרכישה הזו גורמת לכך שמזרימים ישירות כסף לבנקים המסחריים. כשמזרימים כסף לבנקים המסחריים, עוקפים את כל המנגנון שיש צורך להשפיע על השוק דרך ההשקעות במשק, אלא מזרימים ממש הזרמה ישירה לבנקים. איך עושים את זה? פותחים חלון אשראי, ובאמצעות חלון האשראי הזה מציעים לבנקים למכור לבנק המרכזי את אגרות החוב, ואז הבנק המרכזי נותן מזומנים כנגד אגרות החוב. ואז מה המזומנים האלה גורמים לבנקים? גורמים לבנקים אפשרות להגדיל למעשה את ההלוואות שלהם לציבור, דרך המנגנון של תהליך יצירת הכסף של הבנק המרכזי. אז אם אנחנו מסתכלים על הבנק המסחרי, מה קרה לבנק המסחרי? אם הבנק המסחרי, המאזן שלו היה בצורה הזו, יש לו פה פקדונות של הציבור, ומצד שני יש לו פה רזרבות, ויש לו הלוואות. ומה שעושה, ויש לו פה אגרות חוב, שאין אגרות חוב שלמעשה מחזיקות ממנו, מקשות עליו לתת הלוואות נוספות. אז מה שעושה הבנק המרכזי הוא למעשה רוכש את אגרות החוב האלה מהבנק המסחרי, ותמורה לזה הוא מזרים כסף. הכסף הזה הולך להגדלת הרזרבות, אז הרזרבות גדולות, וכשהרזרבות גדולות אפשר לתת יותר אשראי לציבור, ואז הפקדונות גדלים, וככה כמות הכסף במשק גדלה. וכשכמות הכסף במשק גדלה, אפשר לעשות יותר פעולות. אבל כאן יש כמה שאלות האם הרחבה כמותית היא נכונה גם בהיבט המוסרי, כיוון שמה עושה הבנק המרכזי? למעשה הוא מחלץ
את הבנקים המסחריים שלקחו סיכונים מנכסים רעילים, מנכסים מסוכנים, ובתמורת זה הוא נותן להם כסף ומשחרר אותם מהמצוקה של הסיכון. באופן של התנהלות שוק נכונה, מי שלוקח סיכון צריך לשלם עליו. מה התשלום של הסיכון? זה לתת פחות הלוואות, זה לקצץ את הרווחים, זה לחלק פחות דיבידנדים. אבל כאן, בגלל נקודת הזמן הזו, שהבנקים המסחריים היו במצוקה היו לגרום לכך שכל המשק עשוי היה להיקלע למיתון, אז הבנק המרכזי העדיף את הטובה של הכלל, ולא חשב על ההשלכות המוסריות של הפתרון הזה, והוא הלך על העניין של הרחבה כמותית, שהמשמעות שלה זה לחלץ את הבנקים מהסיכון שלהם. אז מה עשו הבנקים? מכרו אגרות חוב, שבשוק החופשי לא בטוח שהיה להם קונה בגלל הסיכון הגבוה, או אם היה להם קונה, הם היו מקבלים דיסקאונט על המחיר בצורה משמעותית, וככה הבנק המרכזי פטר אותם מתשלום הדיסקאונט הזה, והזרים להם כמעט את מלוא הערכה של שווי הנכסים האלה. באופן הזה הבנקים התאוששו מהר מאוד, ועם הכסף שהם קיבלו מהבנק המרכזי, יכלו להמשיך לתת הלוואות לציבור, הלוואות אפילו בסדרי גודל גדולים מאוד, ועם ההלוואות האלה הציבור יכול להמשיך לרכוש מוצרים, להפנות את הכסף הזה לאפיקים אחרים. ומה אנחנו רואים בשנת 2008-2009? אנחנו רואים תופעה מאוד מעניינת. אנחנו רואים ירידת ריבית חדה מאוד, אז כמו שאמרתי בפרקים הקודמים, הריבית ירדה לכמעט 0.2, אפילו 0.1% בשנה, ברמות מטורפות, ואז הריבית הנמוכה הזו מביאה את כולם למנף את ההלוואות. הם לוקחים הלוואות, הציבור לוקח הלוואות, החברות העסקיות לוקחות הלוואות, ומה כולם עושים? מחפשים נכסים כדי להרוויח מההלוואות שהם לקחו, למנף אותם. ואז אנחנו רואים תנועה למעלה של שוק הנדל"ן. שוק הנדל"ן מגיב לריבית מאוד נמוכה, ויש לנו עליות מחירים של שוק הנדל"ן, גם בישראל, גם בארצות הברית, גם באירופה, כמעט בכל מקום בעולם, היכן שהריבית נמצאת ברמות כל כך נמוכות, שוק הדיור מתחיל להתפתח לכיוון מעלה, מחירים עולים, כי יש כסף זול שנכנס ומבטיח לעצמו תשואה. אז למעשה, מה שאנחנו רואים, שהרחבה כמותית ברמה מסוימת גרמה לכך שיש לנו עודף של הלוואות בריבית נמוכה, וכולם מחפשים נכסים כדי להרוויח מהאפשרות הזו של לעשות ארביטראז' מול ריבית נמוכה. את זה נראה בפרק הבא.